קל להתנהל בעולם שלו, עד כמה זה קשה לו, ומה הוא צריך לעשות כדי לצלוח את העולם הזה. ספר לנו מה עושה קימה ונשאר. אני משקיע בשתי חברות כל שבוע, הרבה שנים. אני שותף ב300 חברות בעולם, 30 מדינות. אני אחד האנג'לים הפעילים בעולם, הראשון והשני, נגיד. ואני משקיע לא רק, בוודאי, אצל חרדים. יש לי עכשיו רק השקעה אחת אצל חרדי, זה איציק חומבי, ומדברים עם חברה אחרת עכשיו, עם שתי חברות. אז מה שאנחנו רואים עכשיו, שעוד לא הגענו לזמן שאפשר באמת לבדוק מה חסר לעולם החרדי, לבנות סטארט-אפים. עכשיו, חרדי שמקים חברה, הוא לא חייב בכלל לקחת חרדים בחברה. אף אחד יעשה את זה. זה שר ידומה, זה עדיין ככה? כן, ככה, זה טוב, מצוין, בסדר, אבל אין חיוב. אין חיוב, אבל המצב הוא כזה. זאת אומרת, אם חסר משהו, אם חסר מישהו שאין לו, אם חסר מומחה או משהו כזה, אפשר להביא כל אחד, גם מישהו מפקיסטן אם אפשר. אז אני חושב שמה שחסר זה באמת הקשרים. זאת אומרת, החרדים עכשיו נמצאים בעולם אחר. בעולם החרדי, יש קשרים מאוד מאוד טובים בין החרדים, בתוך הקהילה החרדית. אני לא בא מהקהילה החרדית, אני צרפתי במקום. אני הגעתי לבני רואה לפני 5 שנים. כולם מכיר את השני, כולם מכיר את המשפחות של השני. אבל בסוף, לעבוד ביחד, זה עוד חדש. ואנשים, אם אתה עובד בתחום הנדל"ן, כולם יכולים לעזור לך. אם באמת אתה סטארט-אפיסטי, סטארט-אפיסט, אין הרבה עכשיו חרדים שהם במומחים. שהם יכולים לעשות, לעזור. אז הבעיה זה באמת הקשרים. אז איך הם יוצאו לתות הקשרים? בסדר, אז עובדים על זה, עובדים על זה. לא ראיתי יזם חרדי, ראיתי היזמים חרדים הראשונים לפני 2 שנים. עכשיו רואים הרבה יותר יזמים. הם קצת לבד, הם צריכים מונטורים, הם צריכים הרבה דברים. עובדים על זה. אבל אני, כשאני רואה חברה, אני לא, אם חרדי או לא חרדי, בסוף חברת אייסל היא אחת מהחברות הכי טובות שיש לנו בארץ. באמת, זאת אומרת, הם עושים הכנסות אמיתיות, וזה מוצר יפה מאוד, הוא הסביר מה הוא עושה. וזהו, זאת אומרת, אין הבדל בין איציק חומבי למישהו מתל אביב שעשה את הטכניון. יכול להיות שהוא יצליח לו יותר מהרבה אנשים. עכשיו, הוא עוד לא גייס הרבה כסף, בסדר? עוד לא הגיע לשלב שהמשקיעים כמו פיטנגו, כמו JVP או אחרים, לא שמו הרבה כסף בחברה. אני לא מבין למה, זה באמת חברה אמיתית, מוצר אמיתי. בסדר, אני חושב שפה, אני חושב שצריך שהמשקיעים עכשיו בארץ לא יגידו רק, אנחנו רוצים לראות את החרדים לעבוד בתחום, אבל גם... איציק, אתה לא חושב על זה? הוא עייף. שאני יודע עד איזה שעות אני שולח לו אימיילים, אז הוא יודע מתי אני הולך לישון, חבל. יש את החלום הזה של האקזיט. זאת אומרת, כל אחד... יש. לא, יש, כן, יש הבדל בין החלום, ואתה אומר, שומע על כל מיני סיפורים, אתה... לא, סתם רציתי להקדיע את ג'אבי. לא, לא, יש את החלום הזה, אבל לא לזה... תוכל לספר לי קצת רקע עליך ומה עושה אייסל, כדי שהם כולם ידעו? זה הדבר הראשון שאני צריך לעשות. כי אקזיט חרדי או אקזיט בכלל, יהיה כשאני אספר, כשאני יושב פה ואני אספר מה אייסל עושה, זה הדבר הראשון שיעזור לי. לעשות אקזיט בסוף, לבנות חברה גדולה ואולי גם בסוף אקזיט, אבל קודם כל לבנות חברה גדולה. אז אני איציק רומבי והחברה שלי נקראת אייסל, זה פלטפורמה לאנשי מכירות שטח, לסוכני מכירות, שנותנת להם את כל המידע שהם צריכים על טאבלטים באפליקציה, כדי לעשות המכירה שלהם יותר רווחית ומהירה ושירות יותר טוב ללקוחות. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המידע מתוך המערכות מידע של הלקוח, אם יש לו ERP, CRM, כלשהו בבק אופיס, אנחנו, דבר ראשון, אנחנו נותנים לאיש מכירות, לטאבלט, את הקטלוג עם הלקוחות, עם המוצרים, עם כל הפרטים שהוא צריך כדי לבצע את ההזמנות שלו כשהוא נמצא אצל הלקוחות. הדבר העיקרי שאנחנו עושים, זה אנחנו יודעים לנתח את הרגלי קנייה של הלקוחות ולכוון את האיש מכירות לדעת לאיזה לקוחות ללכת בכל רגע נתון ואיזה מוצרים למכור לכל לקוח. אם אני יש לי 200 חנויות ואני מוכר מיקרופונים כאלה או ספות או בגדים ואני מוכר ל-200 חנויות באזור מרכז, אז אני צריך לדעת לאיזה לקוח הייתי אצלו לפני חודש, והוא רגיל לקנות פעם בחודש וכבר שכחתי ללכת אליו, או איזה לקוח בכלל חייב לי כסף ואין לי מה ללכת אליו כי אני סתם מבזבז את הזמן, ואיזה לקוח יש פקק בדרך אליו, או
כל האינפורמציה הזאת, ואנחנו... באיזה שלב אתם עכשיו יש לכם? אנחנו בשלב, אנחנו מוכרים, יש לנו מאות משתמשים, פעילים, משלמים, ערוצים. אנחנו עד היום, שם בשביל הנתונים כדי להבין, עד היום המחזור המחירות שעבר דרך המערכת שלנו הוא מעל 150 מיליון שקל, נמכרו דרך האפליקציה 8.5 מיליון מוצרים שונים בתקופה לא כל כך ארוכה, ואנחנו... כמה עובדים יש לנו בחברה השקיעות? אנחנו חברה קטנה, אנחנו קצת, היינו יותר גדולים בשלב של הפיתוח, עכשיו אנחנו עושים, מתמקדים יותר בשיווק ובדברים, אנחנו סך הכל 3 עובדים כרגע. תספר קצת עליך, מי אתה, אתה יודע, אתם אצלנו לרוב בעולם החילוני, אני יכול לנחש שהוא 8200 או 4 מספרים אחרים כאלה מגניבים, או בוגר הטכניון, לצורך העניין. איפה אתה הגעת לעולם הזה של הייטק? אני בהכשרה שלי, אני עשיתי הסמכה לרבנות, אני רב, מוסמך, זה המקום שממנו הגעתי להייטק. אבל אחרי שסיימתי את זה והתחלתי לעבוד בכל מיני תפקידים בתחום של המחשבים ותמיד התעסקתי בתחום הזה באופן עצמאי ואחרי זה הלכתי לטכניון ללימודי המשך ולמדתי מערכות מידע ועבדתי כמנהל מערכות מידע וניהלתי מכירות בחברה גדולה, ניהלתי צוות של מעל 200 אנשי מכירות. יש לחברה היחידה שהיה רב שהוא מנהל מערכות מידע? משהו, כן, אני לא יודע, יש... יש חברות שיש משגיח למחלקת מערכות מידע, כי כשצריכים לעשות שדרוג, נגיד, נפגשתי לפני כמה זמן עם מנהל מערכות מידע של שטראוס, אז כשהם צריכים לעשות שדרוג עכשיו למערכת ה-ERP שלהם, לסאם, הם רוצים לעשות בסוף שבוע, אז הם צריכים לקבל אישור לפני זה מהרב, כי זה יש שם כל המערכות חליפה והדברים, אז זה הפסד מרובה, ויש כל מיני שיקולים הלכתיים שמאשרים להם באיזה מצבים יכולים לעשות את הדברים האלה. אבל כן, אני חושב שאני הרב הראשון שהגיע לתחום של מערכות מידע ולהקים אקזיט, אבל אם אנחנו שואלים על אקזיט חרדי או לא אקזיט חרדי, אני... ג'רמי יושב פה וג'רמי אמר מקודם, השקיע אצלי. אני לא יודע כמה השיקול, אם היה שיקול על זה שאני חרדי, כשהוא בחן את החברה. אני יכול להעריך ש... אני מקווה, אני מאוד מקווה שלא. אני מקווה שלא. בדיוק, אני מאוד מקווה שלא. אני נפגשתי עם משקיעים, קרנות, משקיעים פרטיים, כל מיני סוגים, אבל הנה יושב פה לידי על אותו זה. אני לא חושב שהשיקול של חרדי היה אישו בכלל. אני חושב שכשמשקיע בא לבחון חברה, הוא מסתכל על הטכנולוגיה, הוא מסתכל על השוק, הוא מסתכל על הצוות, יכול להיות שבחדר כשמסתכלים על הצוות, משקיע עכשיו, אם אני אלך לאיזשהו ויסי במגדלי הקרשטיין בהרצליה, אז כשבא מישהו והוא בוגר 8200 ועושה טכניון ועושה אוניברסיטת תל אביב, אז הוא יודע איך הראש שלו עובד, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע לאן הוא הולך, יותר קל לו להקל את זה ויותר קל לו לזרום עם זה, ולעומת יזם חרדי שאני בא ואומר לו, אוקיי, אני... שאלת אותי מאיפה הגעתי לעולם הזה, אז אני אומר לך, אני בכלל אשמחה לרבנות, אז יכול להיות שהוא שואל את עצמו קודם כל איך זה עובד, איך באמת הוא התנהג, איך הוא, לאן, מה המטרות שלו, לא בטוח שכל אחד מבין, או אני מתאר לעצמי שגם אנשים חושבים שהמטרות שלי בחיים שונות מהמטרות של בוגר 8200 במובן מסוים, אבל אני חושב שזה משפיע על הדרך שבה אני לוקח את החברה, כי בסופו של דבר אני רוצה לעשות הכל ועושה הכל כדי שהחברה שלי תהיה חברה גדולה, רווחית, מצליחה, ואותו דבר בוגר 8200, אז אני חושב שבמובן הזה... קובי, שאלה אליך, ואני אחרי זה רוצה גם את השאלה שלי. מה צריכים? אני יכול לחזור בגדול למה שאמרתי מקודם. אני אמרתי לפני כמה זמן למישהו, אם אנחנו נתחיל לדבר על שילוב החילונים באוכלוסייה החרדית, איך אתם תרגישו? אני אומר אתם, אבל כאילו זה, וזה הרעיון גם הפוך. כשהפסיקו לדבר... זה יכול להיות מעניין מאוד. לא בטוח שאתה תרגיש עם זה כל כך בנוח. לא בטוח שאתה תרגיש בנוח, אתה חילוני עוד אצלכם, בסדר. לא, כי כל הזמן מדברים. אנשים חושבים שילוב החרדים באוכלוסייה הישראלית וסטארט-אפים חרדית, זה אותו דבר. זאת אומרת, רוצים להקים סטארט-אפים חרדים, בואו נשלב את החרדים באוכלוסייה. לא. החרדים... זה לא כאילו, אולי אני אומר משהו שחלק מהאנשים יישמע לו, החרדים לא רוצים להשתלב באוכלוסייה הישראלית. החרדים רוצים להישאר חרדים, החרדים רוצים להישאר בבני ברק, החרדים רוצים להישאר עם אור החיים, וכשמבינים את זה ואומרים, אוקיי, אני לא רוצה להשתלב בתרבות החילונית, אני לא רוצה להשתלב בתרבות הישראלית,
אני רוצה להישאר בתרבות שלי ועם הדרך חיים שלי, ועדיין לעשות סטארט-אפ. זאת אומרת, תפריד, צריך להפריד בין הדברים. זה קשה אולי לאנשים מבחוץ לקבל את זה, אבל זה, זה הדבר. זאת אומרת, אם, אם נסתכל, נלך שנייה אחורה, אלפי שנים, כן? עכשיו היה פסח, יציאת מצרים. בני ישראל יצאו, כתוב שחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים, זה המדרש אומר, רש"י אומר, חמישית. רק 20% מעם ישראל יצא. רוב העם נשאר. מי יצא? יציאת מצרים, אנחנו חוגגים את זה לזה. מי יצא? כתוב רק אלה שלא שינו את שמם, מלבושם ולשונם. זאת אומרת, רק אלה נשארו עם החולצה הלבנה והמכנסיים, לא משנה איך שהם היו לבושים אז, אבל נשארו עם הלבוש שלהם, עם השפה שלהם ועם השמות שלהם, הם לא התערבבו באוכלוסייה, רק אלה שנשארו, אלה הם יצאו מצרים, כל השאר נשארו מצרים, התערבבו, הם לא חלק מעם ישראל היום, זאת אומרת, 80% מהעם בכלל נשאר שם. 75% מהעם. אבל זה, זה הרעיון, זאת אומרת, זה מה ששמר העם היהודי כל הזמן. אפשר ללכת עם הדוגמאות גם למתייבנים, וחס ושלום כאילו, אבל לאורך כל הדורות, כל פעם היה את, את החרדים שנשארו עם, עם הסגורים, ואלה שהמשיכו. וזה ככה, ההשקפה החרדית בעצם מסתכלת על, על התהליכים. לא כולם מבינים בדיוק, מישהו מבחוץ לא תמיד מצליח להבין את זה, אבל צריך לדעת, זה, ככה חרדים, זה ההשקפה החרדית, והדרך היחידה לאפשר לעוד חרדים לצאת בתחום של ההייטק ולהקים סטארט-אפים וללכת לאקדמיה ודברים, ואפשר לראות את זה גם במספרים וזה, זה כשעשו בעצם מסגרות שמתאימות לחרדים. כשבאוניברסיטאות פתחו מסלולים מיוחדים לחרדים והתאימו מסלולים שמתאימים לחרדים, זה לא חייב להיות, כמו שאמרו פה מקודם ב-NDS, זאת אומרת, זה לא חייב להיות חברות שהן רק חרדיות. יש, הם נותנים את המדעות מהדרין, הם נותנים את ההפרדה כשצריך, נותנים את הדברים הרלוונטיים, נותנים לבן אדם את היכולת לשמור על הצביון החיים שלו, זה יגרום לעוד אנשים להגיע. זה, זה אני חושב המפתח להכל. ג'רמי, פעם שלך סכונות? כן. דבר אחד, היה כתבה לפני 6 חודשים בבלוג אחד, קוראים לו משאבל, אתם מכירים, משאבל, אחד הבלוגים הכי גדולים בעולם. והכתבה זה היה, זה top 10 Israeli startups. העשרות חברות הכי גדולות בארץ. הם שמו תמונה למעלה כדי להראות ישראל, והם שמו חרדי מהבן שלו ועם הדגל ישראל על היד. זאת אומרת, בשביל אנשים בחו"ל, הם לא סטארט-אפ ניישן, זה גם חרדים, זה גם זה כולם. וגם כשהם ראו, הם רצו להראות מה זה סטארט-אפ ניישן, הם ראו את החרדים. אני יכול לשאול לך את הלינק, כי הוא באמת מעניין. אז אני באמת חושב שעכשיו, השוק מבחוץ, אנשים לא יודעים מה קורה בפנים. אני חושב שעכשיו חרדים יכולים להיות חלק מהאחוז מהאוכלוסייה הייטק, מוכרים ללקוחות בחו"ל, מוכרים בכל מקום, וזה יכול לעבוד מאוד טוב. דבר שני, עכשיו אנחנו עובדים על להקים מרכז הייטק חרדי בבני ברק. אנחנו קונים בניין, אלפי מטרים, משהו מאוד גדול, איפה אנחנו רוצים לשים את כל האקוסיסטם, גם ביזמים, גם פרילנסרס שיצאו מהכשרות, גם חברות גדולות שרוצים להשיג חרדים. כי יש לנו מחלוקת עם יוסי רבינוביץ' וגם אנחנו מסכים עם איציק, באמת אנחנו חושבים שאם אנחנו רוצים הרבה חרדים שיעבדו בהייטק, צריכים שהם יהיו בנבחר. זאת אומרת, הם צריכים להישאר בתוך חברה איפה הם נשארים עם חרדים. זה יעבוד ככה, אם לא יהיו 1% וזה לא יעשה המהפכה. אם רוצים מהפכה אמיתית, וכולם רוצים את זה, גם לפיד, מי שדיברתי הרבה פעמים, גם בנט וגם הרבנים, צריך שיהיה בונים תוכניות מאוחדות. וזה לא אומרת שלא עובדים ביחד. השותפים בתוך הפרויקט הזה, הבלוגינג הזה, יש אנשים, הוותיקים של ההייטק הישראלי, לא חרדים בכלל. כולם חושבים שזה הדבר הנכון שצריך לעשות. אז אני באמת חושב שצריך, הרבה אנשים עובדים, משה פרידמן עושה הרבה דברים טובים, רחלי עם הפורום הזה. אני חושב עוד כמה שנים יהיה מהפכה, ואנחנו, לא יהיה מספיק מקום בחדר הזה כדי לקבל את כולם. ברוח יוביץ זה בסדר. תודה רבה.